תודה רבה לך, תודה רבה יוסי פישר, באמת תודה רבה. אנחנו היום, אתם זוכרים איזה יום היום? יום שני, ויום שני הוא יום מיוחד במינו שבו אנחנו מסייעים להורים צעירים, לילדים בגיל הרך. זה במסגרת מיזם ייחודי של האגף לגיל הרך בויצו העולמית. ותזכרו, אני אומר את זה בהתחלה, אני אגיד את זה גם בסוף, אתם יכולים כל יום, בכל שעה, להשאיר הודעה, או שיענו לכם ישירות כוכבית 6968, כוכבית 6968, ושם יפתרו לכם את הבעיות שיש לכם עם חינוך הילדים שלכם מגיל 0 ועד 6. על קו הטלפון נמצא גיא ניב האגדי, שהוא רכז פרויקטים בכל ההורה, הוא יועץ להורים לילדים בגיל הרך, הוא מנחה יועצות בכל ההורה. גיא, אתה איתנו? בטח, דליק, בוקר טוב, מה שלומך? אני ממש בסדר, ואנחנו היום נדבר על אחת הבעיות להורים, כשהעולם שלהם, עולם הבית שלהם, נפגש עם העולם החיצוני. מה זה העולם החיצוני? זה העולם של גן הילדים. בואו נדבר על קונפליקטים בין הורה וצוות הגן. בסדר גמור, דלק. אני חושב שזה באמת אחד הנושאים שחוזרים על עצמם במהלך השנה, כשההורים מתקשרים אלינו ומספרים שיש להם איזה ויכוח קטן עם צוות הגן. אני היום אתמקד רק באמת במספר מצבים מצומצם, כי יותר חשוב לי להראות פה את הקושי, את התוצאה ואת העצות שאנחנו יכולים לתת. אנחנו רואים דוגמאות כמו ההורים החליטו יום אחד בהיר שהילד גמול, אבל צוות הגן טוען שהילד עוד לא בשל. ההורה אומר, הילד מספר שמציקים לו, והוא מעביר ביקורת על צוות הגן. ההורה למשל מבקש שילד לא יישן בצהריים, וצוות הגן בכל זאת מאפשר לו להירדם. להורים שם קשה מאוד, מכיוון שמצפים שצוות הגן יתנהל על פי הדרך הרצויה מבחינתם, וקשה להם הרבה פעמים לראות שיקולים נוספים שקשורים או בהתפתחות של הילד, או במגבלות של צוות הגן. אתה יודע, זה אופני, רק בקריאת ביניים, זה אופני בעצם לכל גיל, כי אתה פתאום מוסר את הילד שלך, הוא לא ברשותך, אתה מאבד שליטה עליו. אתה שעד עכשיו קבעת הכל, פתאום יש אנשים זרים שקובעים מה יקרה לו. אתה צודק, דלי, בהחלט מבחינת ההורים הם אומרים, אנחנו מוסרים את הדבר היקר לנו ביותר, והם באמת קצת מרגישים איבוד שליטה. זה באמת מזווית ההרגשה לפעמים, אבל יש גם שזה ענייני. ההורה מבחינתו מגדל לו תינוק בבית ואומר, הייתי רוצה שהילד לא יישן היום. צוות הגן אומר, אבל הוא כבר עם הראש על השולחן בארוחת צהריים, הוא כבר מת מעייפות, אז נתנו לו קצת לרדם, ופה מתחיל הקונפליקט, מכיוון שבעצם צוות הגן גם מטפל בקבוצה של ילדים, לא רק בילד אחד. הם לפעמים גם אומרים, זה חשוב מאוד שהוא יישן, ואז כל צד מתבצר בעמדה שלו, ומתחיל להתפתח פה ממש משבר אמון בין צוות הגן ובין ההורה. הקושי פה הוא שהילד מקבל מסרים סותרים גם מההורה וגם מצוות הגן, ולפעמים אנחנו שומעים על מקרים שהמשפחה ממש עוזבת את הגן או את המעון, וחבל, כי אפשר היה שם אחרת. אתה יודע, יש מקרים שבהם יתקשר אליך הורה, אם או אב, ואתה תגיד להם, אתם יודעים מה, באמת עזבו את הגן? אז אנחנו בדרך כלל לא נוקטים עמדה, אנחנו בדרך כלל מקשיבים, ואנחנו מציעים פה להורים, לפני שאתם עוזבים את הגן, בואו תנסו לראות פה את המטרה המשותפת. ואנחנו בהנחה שתמיד יש שם מטרה משותפת, גם לצוות הגן או המעון וגם להורים. והמטרה היא לראות פה את ההתפתחות התקינה של הילד. ואז אנחנו בעצם ממליצים שם להורים, בואו תנסו להיכנס לדיאלוג עם צוות הגן ולשמוע, פשוט להקשיב. יכול להיות שלצוות הגן יש עוד זוויות. למשל, אני גם עובד עם נעלות מעון בויצו, אז הן אומרות לנו, גם כשההורים מבקשים שהילד לא יישן, אנחנו מנסים להראות להם שחשוב מאוד להתפתחות של הילד השינה בצהריים, עיבוד הלמידות שלו, הורמון הגדילה,
אפשר גם שינה גוררת שינה, אפשר להרדים אותו גם יותר מוקדם כשהוא ישן בצהריים, עם כל הקושי בטיפול בתינוק. לעתים, תן לי רק להוסיף לך את העניין, כי אני מתעסק עם ענייני שינה, לעתים אפילו ילד ישן יותר טוב אם הוא ינוח בצהריים, זאת אומרת זה לא... אתה צודק לגמרי, דלי, אתה צודק לגמרי, ואנחנו אומרים שינה גוררת שינה, ואז כשההורה שומע שיש פה עוד שיקולים, וזה קשור בהתפתחות הילד שלו, הוא בא כבר עם הרגשה אחרת לשיחה עם הצוות של המעון או של הגן, גם בנושא של גמילה. הרבה פעמים המנהלות מעון אומרות, אבל חשוב לחכות שהוא יהיה בשל, ואנחנו מסבירים להורים שזה באמת מאפשר פה לילד למשל לקבל אחריות על תהליך הגמילה, וכמו שאנחנו באחת השיחות דיברנו דליק, ואתם שוב רואים שיש פה זוויות נוספות להתפתחות, והם יכולים לבוא עם רעיון או רצון לפחות לשמוע את הצוות הגן, את השיקולים, ואנחנו בשיחה השנייה, כשאנחנו חוזרים אליהם, אנחנו באמת שומעים מההורים שזה עשה את ההבדל. זאת אומרת, הם גם הקשיבו גם להם, והם מצאו פה הרבה פעמים את עמק השווה. בסופו של דבר, כולם פה מרוויחים, כי גם ההורה יוצא שבע רצון, הצוות מגיע להסכמה ומקיים את ההתחייבות, ואני רוצה להגיד עוד שהילד מבחינתי מקבל פה מודל של דיאלוג, שיש בו הסכמה, במקום קונפליקט ומשבר אמון. וזה תמיד טוב. טוב, אנחנו צריכים לסיים את השיחה החשובה הזאת, ואני רוצה להגיד שתי הערות. אחת, שמקבלים המון תגובות של הורים, שגם השיחות, אפילו השיחות הקצרות האלה עם גיא ניב, הם פתרו להם הרבה בעיות, אבל אתם מוזמנים, אני תראה סביב בחלק מהמקרים, פתרון הקסם לא עובד בשיחה קצרה ברדיו, אז תתקשרו, כוכבית 6968, כוכבית 6968. יש לי הרגשה שגם גננות שיש להם בעיה, כדאי להם להתקשר. כוכבית 6968, תודה רבה לך, תודה רבה גיא ניב. תודה דליק, יום טוב. עכשיו 6...